אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו, מי שמאמין לא מפחד, מתוך ספר חובות הלבבות לרבנו בחיי אבן פקודה עליו השלום, ואנחנו בשער הביטחון. בפרק הקודם סיכמנו את דבריו של רבנו בחיי באשר למנוחת נפש הבוטח ובמה היא תלויה. ולמדנו שטרדת הנפש, כלומר הדאגה, כשאנחנו מדברים על מידת הביטחון, אנחנו תמיד נוטים לשאול כמה צריך להשתדל, אני משתדל מספיק, אני משתדל פחות. אתמול שלח לי יהודי מפנמה כמדומני, שלח לי מייל, ואמר שהוא שומע את השיעורים על מידת הביטחון, והוא מאוד משתדל ליישם, והוא מתקשר כדי לברר משהו מאוד טכני. הוא סוחר בגדים, ככה הוא כותב. והוא רוצה לשלוח ידיו בעסק נוסף. האם העיסוק הנוסף הוא השתדלות יתרה במידת הביטחון? כי הרי אם אני אמור להאמין שהפרנסה היא מעת השם, והוא זה ששולח, ואני בסך הכל עושה השתדלות שלא מעלה ולא מורידה, אז בשביל מה להרבות בהשתדלות? אנחנו תמיד נוטים לעסוק בשאלות מן הסוג הזה. אז אני משתדל מספיק, אז אני משתדל פחות. אני לא רוצה לומר בהכללה, אבל בהרבה מקרים לא מדובר בשאלה אמונית. מדובר או בעצלות שגורמת לאדם לומר לא צריך להשתדל הרבה, או שלא מדובר בעצלות, אלא שהאדם יש בו חשש מן הבלתי נודע, והוא רוצה לזרוק על הקדוש ברוך הוא את ההצלחה, אז הוא מבקש לדעת את תצלח דרכו עם לב. ככה זה בדרך כלל. לא בדרך כלל. יש מקרים כאלה. רבנו בחיי כל הזמן דוחק אותנו לפינה מאוד מחייבת. הוא אומר, עזוב אותך מההשתדלות, כמה, לא, זה לא הנקודה. אתה דואג או במנוחת הנפש? אם אתה דואג, מדד הדאגה, או יותר נכון, עוצמת הדאגה, היא מדד חוסר הביטחון של האדם. כי מהו הביטחון, כל הזמן אנחנו לומדים? מנוחת נפש הבוטח. שלוותו של הבוטח. כאילו מלאכתו עשויה. הדאגה היא ההפך ממנוחת נפש הבוטח. אז איך אתה יכול להיות בעל ביטחון ודואג? שם זה נמצא. לא משנה, צורך העניין כרגע, לא משנה כמה תשתדל. שתדל הרבה, שתדל קצת, זו לא הנקודה. הנקודה היא, האם כשאתה עושה את ההשתדלות, אתה נמצא במנוחת הנפש או בדאגה? זה מה שקובע. הוא נותן לנו כאן מדד. וטרדת הנפש, זה למדנו בפרק הקודם, להקדים מה שאחר הבורא. הבורא גזר על האדם שיהיה לו כך וכך בעוד כך וכך. אז טוב, על גזר שיהיה לו כך וכך הוא מסכים. יש לו השגות על הבעוד כך וכך, והוא רוצה שהבעוד כך וכך יהיה עכשיו. ואז הוא מתאמץ וטרוד להביא את העתיד להווה, או לאחר את מה שיקדים, לדחות, או להרבות מה שימעיט, או להמעיט מה שירבה מקנייני העולם. וכאן עסקנו. זאת אומרת, כל מה שקשור לקניינים, לרכוש שהאדם צובר, אם האדם טרוד בזה, הוא לא בעל ביטחון. עסוק בזה, כן? עסוק בזה הרבה, גם כן. טרוד מזה, לא. אבל כל זה, ואמרנו שנעסוק בנקודה הזאת היום, כל זה באשר לקניינים החומריים. אבל
אם זה בעניינים רוחניים, תכף נבדוק את ההבדל, מבלי, כלומר, מי שטרוד להקדים וכולי, מבלי סיבב אל קיום מצוות עבודתו וקיבול תורתו, כלומר, אלא אם כן הוא טרוד ומתאמץ להקדים או לאחר, להמעיט או להרבות דברים שקשורים לעבודת השם, אם הוא עוסק רק בחומריות בתרדה, זה מעיד על חלישות ההכרה באמיתת ידיעתו וסיכלות מהבין טובות הנהגתו. פירוש, אם למדנו ששבעת היסודות בכלל הראשון של בעל הביטחון, זה שהקדוש ברוך הוא יודע טוב מן האדם מה טוב בשבילו, וזה נתעמת אצל האדם, למה אתה מבקש להמעיט מה שירבה, או להרבות מה שימעיט, או להקדים מה שאחר, או לאחר מה שיקדים? כי אתה מרגיש שזה לא הכי טוב בשבילך. אז איך אני מאמין שהשם יודע טוב ממני מה טוב בשבילי, ויש לי השגות? אז זה מעיד על חלישות ההכרה ועל סיכלות מהבין טובות הנהגתו, או ההכרה באמיתת ידיעתו. כלומר, אנחנו אמרנו שהקדוש ברוך הוא יודע כל מה שקורה עם האדם ומשגיח עליו, זה או חיסרון באמונת ההשגחה, או חיסרון באמונת טובו של הבורא. כל זה בקניינים הגשמיים, או מה שהוא קורא קנייני העולם. מה לגבי רוחניות? למה הוא מחריג את הרוחניות? כי למדנו שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. למדנו שאותו מלאך, כך כותב רבי חמא בר חנינא, הממונה על ההיריון, לילה שמו, והוא נוטה לאותה טיפה ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא, ושואל ריבונו של עולם, טיפה זו, מה תהיה עליה? חכם או טיפש, גיבור או חלש, עשיר או עני. כלומר, עושר ועוני, נשאל הבורא על ידי המלאך לפני שהאדם נוצר. חכם או טיפש, חכמה או טיפשות, בריאות או חולי, גיבור או חלש. בסדר? אבל, אומר רבי חמא בר חנינא, אבל צדיק או רשע לא נאמר. המלאך לא שואל את הקדוש ברוך הוא אם הוא יהיה צדיק או רשע. למה הוא לא שואל? ריבו. כי זה תלוי באדם. שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, יש את כל השאר ויש יראת שמיים. כל מה שקשור ליראת השמיים של האדם, לא נגזר שום דבר בעניין טרם שנעשה על ידי האדם. אחרי שהאדם בוחר במה שקשור ליראת שמיים, הקדוש ברוך הוא בהשגחתו מגיב לפי המעשים של האדם, אם הוא צדיק או רשע. אבל מגיב, לא גוזר, כמו שאמרנו, בחכם או טיפש, גיבור או חלש, עשיר או עני. כאן ברור? יש רק שאלה טכנית. מה זה יראת שמיים, שנדע איפה הגבול, בין זה לבין הקניינים החומריים? אדם בא לאשתו, אומר לה, תראי, כדי שלא נריב, צריך שתהיה חלוקת תפקידים. כמו בעסקים. כל אחד יודע מה תפקידו, ואז הכל בסדר. זאת אומרת, אוקיי, אז אנחנו מחלקים. זאת אומרת, תראי, חז"ל אומרים שבינה יתרה בנשים. נשים מתבוננות יותר, מבינות יותר, מעמיקות יותר. אז חבל שנבזבז את החוכמה ואת התבונה שלך על דברים פשוטים. את תחליטי בדברים החשובים, המורכבים והמסובכים, זה את תחליטי, כי את יותר חכמה ממני. ואני אחליט בדברים הפשוטים והקטנים והלא חשובים. ואת לא מצויה, ואני מאוד שמחה שאתה הולך ללמוד אצל הרב, הוא מלמד אתכם דברים טובים. אמר פעם הבן של בעל הסולם, בא מישהו, אומר לו, אשתי לא כך מסכימה שאני אבוא לשיעור, אני לא יודע מה לעשות.
אז הוא אומר לו, לעבודה היא גם לא מסכימה שתלך. אז למה היא לא מסכימה שתלך לשיעור? כי כשאתה הולך לעבוד, היא מרוויחה מזה. וכשאתה הולך לשיעור, היא לא מרוויחה מזה. אז אם אתה רוצה לבוא ללמוד, תדאג שאשתך תרוויח בבקשה מהשיעורים שאתה לומד. כן. כן. אז את תחליטי בדברים הגדולים ואני בדברים הקטנים. היא אומרת, לא מצוין. כיוון שבינה יתרה בנשים, היא חושבת רגע ואומרת, רגע, אבל מי יחליט מה זה גדולים וקטנים, חשובים ולא חשובים? אז הוא אומר לה, תראה, אני חושב שזו שאלה שהיא לא כל כך חשובה, וזה לא דבר כל כך מורכב וגדול, אני אחליט. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, כל מה שהוא לא יראת שמיים זה בידי שמיים. טוב, מצוין. עכשיו, איך אני ידע האם המעשה הזה שאני עושה, הוא קשור לקנייני העולם, הוא קשור ליראת שמיים. אז בדרך כלל, מה אנחנו חושבים? נשמע, תפילות, לימוד תורה, מצוות, זה קשור ליראת שמיים. אבל עבודה והתעמלות וטיולים וכסף, זה לא קשור ליראת שמיים. מה? נכון? ככה זה נראה. אז אנחנו, כשיש לנו ספקות, אנחנו הולכים לרמב״ם. בסדר? הרמב״ם יש לו שיטה מאוד מעניינת לפשוט ספקות. כן. כי אמר לי פעם טייס באלעל, אמר לי, מה שיודעים לא קשה. כותב הרמב״ם בפרק שמיני, בשמונה פרקים. אולם אמת שאין לפקפק בה. זאת אומרת, זה מוחלט. שמעשי האדם כולם מסורים לו. כלומר, שהאדם הוא בעל בחירה. עכשיו, אם הרמב״ם כותב, אולם אמת שאין לפקפק בה, מה זה אומר לנו? שיש מי שמפקפק. שיש מי שמפקפק בה. מי מפקפק בה? כותב הרמב״ם במורה נבוכים. האמונה המוסלמית, לפחות בחלקה הגדול, כופרת בבחירה. ומאמינה בגזרה הקדומה. הכל כתוב. כן, במכתוב. מישהו כתב לי, אז איך מסתדר מה שלמדנו בשיעור הקודם עם העובדה שלכל כדור יש כתובת? שאלה, נכון? מה התשובה? התשובה מאוד פשוטה. הרבי שלנו פעם שאל אותנו איך ראובן מצא דודאים בשדה, הרי ראובן היה עיוור. וכשלא הייתה לנו תשובה, הוא אמר שמסתבר שהוא לא היה עיוור. הרי כתוב שלכל כדור יש כתובת, הרבנים אומרים לכל כדור יש כתובת. אז שאלתי אותו, מה המקור? כן. אין ביהדות מקור לדבר כזה. פשוט אין. יש אמונות בדתות אחרות שכופרות בבחירה. לא מסתעף מזה, הרבה דברים מסתעפים מזה, הרבה שאלות עולות. בסדר, דנו בזה כשעסקנו בהשגחה. אמת שאין לפקפק בה, שמעשי האדם כולם מסורים לו, אם ירצה יעשה, ואם לא ירצה, לא יעשה. זה לא כתוב. לא? לא לעשות... זה לא לא לרצות, זה לרצות לא לעשות. לא לעשות זו החלטה. אני רוצה לא לעשות. אומר הרמב״ם, אם ירצה יעשה, ואם ירצה לא יעשה. נכון מאוד. ואין מכריח ולא כופה אותו בזה. כותב מהר"ל מפראג, שהנס הגדול, היו שניים, הגדול ביותר, מכל ניסי יציאת מצרים. אם נשאל מישהו, מה הנס הכי גדול? נגיד, מכת בכורות. באמת, מכת בכורות זה לפי DNA, זאת אומרת, גם לא לפי DNA, כי רק הבכורות מתים. אבל אומר על זה לא הנושא. ויכבדתי את לב פרעה. ורדף אחריהם.
כשהקדוש ברוך הוא מתערב באזור האוטונומי של האדם, זה חידוש שלא היה דוגמתו. מה זה ואני אכבד את לב פרעה? התערבות בבחירה. וכיוון שבידי שמיים הכל חוץ מיראת שמיים, כשגם בתחום היראת שמיים להקשיב לכל השם או לא, הקדוש ברוך הוא מתערב, זה משהו לא סטנדרטי לחלוטין. זה נס גלוי. הרי מה זה נס? נס זה התערבות בחוקי הטבע. ואם יש משהו שהוא אף פעם לא השתנה, חוץ מפעם אחת, זה הנס הכי גדול. ואין מכריח אותו ולא קופה בזה. לפי כך הוא מצווה ועומד. מה פירוש? אני אקרא את זה שוב. אולם אמת שאי אין לפקפק בה היא, שמעשי האדם כולם מסורים לו, אם ירצה יעשה ואם ירצה לא יעשה, ואין מכריח ולא קופה אותו בזה, לפי כך הוא מצווה ועומד. אתם צודקים. אבל אנחנו לא רק לומדים. אנחנו לומדים ללמוד. אנחנו לומדים גם לנתח טקסטים. אני זוכר שהייתי מלמד לפני הרבה שנים בבית כנסת היזדים בירושלים. היה שם יהודי יקר, פנסיונר, היה מגיע כל יום מקריית יובל. יום אחד הוא הגיע, כולו זורח, שואלים אותו מה קרה, הוא אומר, אתמול נהניתי. הייתי בשיעור אחרי צהריים בשכונה, והגיע הרב לתת שיעור, ושאל אותנו חידה, אף אחד לא ידע לענות. היה שם בחור ישיבה, תוך כמה שניות קלט וענה את התשובה. מה הייתה השאלה? הבריאות, מה הייתה השאלה? הוא אמר להם ככה, בשנת 1933 התפרסם בעיתון לונדוני, התפרסמה מודעה, ידיעה, שהיה כתוב בכך, ג'יימס נורטון מת. ג'יימס נורטון נולד ב-1873. ב-1914 הוא נלחם מלחמת העולם הראשונה, ב-1924 נולדו לו שתי בנותיו, ואתמול הוא מת. זו המודעה שהתפרסמה בעיתון. טוב, שאל אותם הרב, האם יכול להיות שהתפרסמה מודעה כזאת בעיתון? עכשיו, בשביל לענות על השאלה הזאת, אתה צריך להכיר את כל העיתונים של לונדון, של אותו יום, לעבור על כולם ולהגיע מסקנה שלא נכתב. או למצוא עיתון אחד במקרה שהוא הראשון או השני שאתה מחפש, שכן נכתב. אף אחד לא ענה תשובה. אמר הבחור, מה פתאום, זה לא יכול להיות. אומר לו, למה? הוא אומר, כי כתוב שב-1914 הוא נלחם מלחמת העולם הראשונה. אומר לו, הרב, נכון, מלחמת העולם הראשונה פרצה ב-1914. הוא אומר, נכון, אבל הוא מת ב-1933, ומלחמת העולם השנייה התחילה ב-39, אז איך יש ראשונה אם אין שנייה? ככה מנתחים טקסטים. כשאדם לומד תורה, בעיקר גמרא, הגמרא, יש כאלה שלא מבינים את זה. מי שעוסק במשפטים מבין את זה. הגמרא מנתחת כל הגייה במשנה. כי יש משמעות לכל דבר. הרמב״ם כותב, לפי כך הוא מצווה ועומד. דע לך שכל התורה כולה... סליחה, כל התורה כולה נופלת אם אין בחירה חופשית. זאת אומרת, הבחירה החופשית היא יסוד כל התורה. הייתכן שיצווה הקדוש ברוך הוא את האדם לעשות או לא לעשות, והוא אינו בוחר? זה לא מוסרי. איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא עזוב שכר ועונש, שהקדוש ברוך הוא יצווה אותך תעשה, כשהוא יודע שאתה לא אחראי ולא יכול לעשות, כי זה לא תלוי בך. לפי כך הוא מצווה ועומד.
אתם יודעים מה אנחנו לומדים מזה? שכל המצוות, עשה ולא תעשה שבתורה, הם בתחום הבחירה של האדם. המושג זה גדול עליי, אלה הנטיות שלי, נולדתי עם זה. כי אם זה היה נכון, הקדוש ברוך הוא לא היה מצווה על זה. הרמב״ם אומר את זה גם בתחילת שמונה פרקים, הוא אומר שכל המצוות, עשה ולא תעשה, מתרכזות רק לשני תחומים בנפש. שהם שני תחומים שיש בהם לאדם בחירה. לעומת זאת, תחומים שונים בנפש, כמו הכוח המדמה, הדמיון, או מערכת העיכול, אין שם מצוות, כי אדם לא בוחר שם. אלה לא שרירים רצוניים, הם פועלים באופן אוטומטי. לכן, אתה יודע מאיפה אנחנו יודעים שהאדם הוא בעל בחירה? כי יש תורה. ואם הבורא אמר, לא תגנוב, שמור את יום השבת, לא תנף, לא תרצח, זה אומר שזו האוטונומיה שלך, שאתה יכול לבחור בעצ כל האחריות עליך, ואל תברח ממנה. ואמר, עכשיו הוא מביא ראיות מהפסוקים. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. למה הקדוש ברוך הוא אומר לאדם לבחור בחיים? כי הוא יכול לבחור במוות. ונתן לנו הבחירה בזה. והטיל העונש על מי שימרה, והגמול על מי שיציית. כלומר, משתי סיבות יש בחירה. אחת, כי אם לא הייתה בחירה, לא היו מצוות. שתיים, אם לא הייתה בחירה, לא היה שכר ועונש. שנאמר, אם שמוע תשמעו, ואם לא תשמעו. וחייב הלימוד וההתלמדות. שנאמר, ולימדתם אותם את בניכם, ולימדתם אותם, ולמדתם אותם, ושמרתם לעשותם. וכל מה שבא בלימוד והחינוך במצוות. כלומר, כל המושג של חינוך, בשונה מאילוף, נובע מתוך נקודת הבחירה. ואם התורה מצווה ללמד את הילדים, זה אומר שאם הם לא ילמדו, הם לא יעשו, ואם ילמדו, הם כן יעשו. זה תלוי בהם. וחייב גם ההכנות כולן. זאת אומרת, יש מצוות בתורה שהרקע שלהם הוא הבחירה. מה למשל? כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגיך. נכון? למה? ולא תשים דמים בביתך. למה? וניפול הנופל ממנו. זאת אומרת, למה אתה צריך לשים מעקה לגג? כי מישהו יכול ליפול. יכול ליפול? גזר עליו ליפול. אז בן אדם יאמר, אני לא שם מעקה. הרי אני מאמין שהכל בידי שמיים. מה, אתה רוצה להגיד לי שבן אדם מת בלי שהקדוש ברוך הוא קבע שהוא ימות? אז בשביל מה מעקה? אם הוא צריך למות ואני שם מעקה, אני מפריע לקדוש ברוך הוא. ואם הוא לא צריך למות, אז בשביל מה הוא עושה כסף? הרי הוא בן כוח או לא ימות? נכון? כן. חשיבה מאוד חיובית. או מה שכתוב, פן ימות במלחמה. מי שבנה בית ולא חנכו, הרס אישה ולא לקחה, נתה כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו, אומר הכהן. למה? פן ימות במלחמה ואיש אחר ייקחנה. זה לא מתאים. אם הוא עומד במלחמה, צריך למות. איך כתב במייל? לכל כדור כתוב בחזל. בחזל שלו. יש כתובת. אז מה זה משנה? יש לזה לכאורה מקום. מה אומרת? מלאך המוות, מה ליאך, מה ליאתם. מי שצריך למות, ימות. זה נכון. אבל זה לא מה שכל כדור יש כתובת. תכף ננה. אז אם הבחירה היא הבסיס לכל המצוות והעבירות, יש קושיה.
וכאן הרמב״ם, עסקנו בזה פעם, מלמד אותנו יסוד חשוב. אבל הפתגם, שמצאנו לחכמים באומרם, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, הרי נכון הוא ומכוון למה שזכרנו. אם אתה רוצה למצוא בדברי חז"ל הד, לעיקרון של האדם יש בחירה, ובכל מה שיש בחירה נוהגת מצווה ועבירה, הוא הפתגם, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אומר הרמב״ם, כאן אנחנו חוזרים לרבנו בחיי, ולגבול בין הקניינים, קנייני העולם לבין היראת שמיים. אולם הרבה טועים וחושבים על כמה מעשי בני אדם הבכירים שהם הכרחיים לו. דע לך שיש אנשים שלא יודעים את הגבול הנכון, ועל דברים שהם תלויים בבחירה, הם אומרים שהם לא תלויים בבחירה. כמו למשל, זיווג. זה משמיים. אומר הרמב״ם, זה לא משמיים. יש הרבה טועים וחושבים על כמה מעשי האדם הבכירים, כלומר שנתונים להחלטת האדם במרחב שבו הוא קובע ולא השמיים, כלומר בתחום היראת שמיים, והם טועים לחשוב שזה לא נתון לבחירה, שהם הכרחיים לו. כזיווג פלונית. או היות ממון זה בידו. אם זה שלי, זה שלי. אם זה שלך, זה שלך. למה? כי השיר הוא אני נקבע. אז אם השיר הוא אני נקבע, אז אם זה שלי, זה יהיה שלי, לא יעזור כלום. אם זה לא שלי, כל מה שאני עושה לא יהיה שלי. סיפר לי מישהו אתמול, על תלמיד חכם גדול שבזמנו, היה אצל הסטייפלר. והסטייפלר אמר לו שהוא התחתן עם חנה בת לאה. הוא אמר לו. טוב, אז הוא כל שידוך שהוא לא חנה בת לאה, לא היה מוכן לשמוע. אמרו לא חנה בת לאה, זה חנה בת לאה. טוב, יום אחד הגיע ההצעה של חנה בת לאה. נפגש איתה. היה בטוח ש... לא יצא כלום. אז הלך הסטייפלר. אמר לו הסטייפלר, זה לא חנה בת לאה הזאת. למה אני מספר לכם את זה? כי גם כשמישהו אומר, אדם גדול, חנה בת לאה, אומרת הגמרא, כמה יוסף יקה בשוקה? יש הרבה חנה בת לאה. אז מספיק שיש שתי חנה בת לאה, כדי שגם אם יאמרו לך מן השמיים שאתה מתחתן עם חנה בת לאה, עדיין יש לך בחירה לבחור איזו חנה בת לאה להתחתן איתה. אומר הרמב״ם, אחד הדברים שאנשים טועים בהם וטוענים שהם מוכרחים והם באמת בחירים, זה נושא הזיווג. ועוד אחד, היות ממון זה בידו. וזה בלתי נכון, כותב הרמב״ם. אדם זה, שגזל ממון פלוני או גנבו, נגיד בן אדם הלך, פרץ לבן, גנב מיליון שקל. זה נקבע בשמיים, שיהיה לו הכסף הזה? או לא נקבע? הרי אם עשיר הוא אני, נקבע משמיים, ואם אדם שיש לו מיליון הוא עשיר, ואם הוא גנב מיליון ועכשיו הוא עשיר, ועשיר הוא אני נקבע בשמיים, הרי קבעו שהוא יהיה עשיר. אז למה מעמידים אותו לדין? או... כיחש לו ונשבע על ממונו. הפקידו אצלו כסף, אמר, לא קיבלתי, נשבע. אם אמרנו שהאלוהים גזר על זה, שיגיע ממון זה לידו, אם זה שלי, שלי, הוא פורץ לבנק, אומר לו, שוטר, מה אתה עושה? אומר, תראה, אם זה שלי, שלי.
אם זה לא שלי, לא שלי, אומר לו השוטר, לא שלך, עובדה, תפסתי אותך. אם אמרנו שהאלוהים גזר על זה שיגיע ממון זה לידו, ושיצא מידו של אלה, הרי שכבר גזר על העבירה. אם הקדוש ברוך הוא גזר שהכסף שלו יעבור אליו, אז גם צדיק או רשע נכתב. כי עובדה, הוא עשה חטא ונהיה עשיר. ברור? כן. ואין הדבר כן. עכשיו, אתם יכולים להביא מה שאתם רוצים, מקורות הכל. רק תדעו לכם שכל מקור שתביאו זה לחלוק על הרמב״ם. שתביאו מקורות טובים. ואין הדבר כן. אלא שבכל מעשי האדם הבכירים, בהם נמצאים בלא ספק הציות והמרי. עשה ולא תעשה. ואם התורה אומרת לא תגנוב, זה אומר שאתה יכול לגנוב ויכול לא לגנוב. ואם הגיע לך ממון בגניבה, זו בחירה שלך. והממון הזה לא נקבע שיהיה שלך, כי הוא קשור ליראת שמיים שלך. כי כבר בררנו בפרק השני, מה שהזכרנו קודם, שעשין ולווין שבתורה, מצוות עשה ולא תעשה שבתורה, אינם אלא במעשים שיש לאדם בהם בחירה לעשותם, או שלא לעשותם. ובחלק זה שבנפש מקומה של יראת שמיים. אתה יודע מה זה יראת שמיים? לבחור כמו שהתורה רוצה שתבחר. כל מה שקשור למצוות התורה הוא לא בידי שמיים. כי אם הוא בידי שמיים, אין מצוות ואין שכר ועונש. ואינה בידי שמיים, כי מסורה לבחירת האדם כמו שביארנו. ומה שאמרו, הכל בידי שמיים. אז רגע, אז מהרמב״ם, לפי הפירוש שלי, אמר רבי חמא בר חנינא, אותו מלאך הממונה על ההיריון לילה שמו, והוא נותן לו אותה טיפה ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא, ואומר לו ככה, טיפה זו מה תעליה, גיבור או חלש, עשיר או אני, חכם או טיפש. ויראת שמיים, לא, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אומר רמב״ם, לפי הפירוש שלי, יראת השמיים של האדם עוסקת גם בחכם או טיפש, גם בגיבור או חלש וגם בעשיר או עני. אז מה זה, טוב, יראת שמיים הבנו, אבל מה זה הכל בידי שמיים? כלום לא בידי שמיים לפי הפירוש שלי. ברורה השאלה? עונה הרמב״ם. ומה שאמרו הכל בידי שמיים, לא אמרו זה אלא על הדברים הטבעיים. שאין לאדם בחירה בהם. הרמב"ם אומר חוק. דע לך, שאיפה שיש מצוות ועבירות, זה בידיים שלך. ואיפה שאין מצוות ועבירות, זה בגלל שאין לך יכולת לבחור במקומות האלה. הכל בידי שמיים? לא אמרו זה אלא על הדברים הטבעיים שאין לאדם בחירה בהם, כגון שיהיה ארוך או קצר. הוא רוצה להיות שחקן כדורסל. לא יצא טוב. או ירידת הגשמים או עצירתם, או קלקול האוויר או צחותו, שמשפיעים על הבריאות של האדם, שמשפיעים על המקצוע של האדם, שמשפיעים על הרבה דברים. וכיוצא בזה מכל מה שבעולם, זה בידי שמיים, אך לא על תנועות האדם ומנוחותיו. את פה ברור? לכן, אם אנחנו חוזרים לרבנו בחיי, לפי הרמב״ם, ורבנו בחיי אומר, דע לך, שתרדת הנפש להקדים את מה שאיחר, או לאחר את מה שיקדים, להרבות את מה שימעיט או להמעיט את מה שירבה, וזה מדאיג אותך, זה מעיד שאתה לא מאמין שזה ממנו. אתה מאמין שזה תלוי בך. כי אם זה תלוי בו, והוא רוצה בטובתך, על מה אתה דואג? על מה צריך האדם לדאוג? על מה שתלוי בו. וזה הרי לא תלוי בך, חוץ מיראת שמיים. מלבד, אומר רבנו בחיי, מלבד, מבלי סיבב אל קיום מצוות עבודתו. אם זה לא קשור למצוות,
אתה לא אמור לדאוג. כי זה לא בידיים שלך. ואם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב ממך מה טוב לך, ושהוא יודע מה קורה איתך ומשגיח עליך ואין מונע לרצונו, וכל מה שאמרנו, איך אתה דואג. אבל לפי הרמב״ם שלמדנו, שגם הכסף של האדם, וגם האישה, וגם כל מה שעובר עליו, זה הכל קשור ליראת שמיים. אז בעצם הכל נתון לבחירה. אז למה הוא אומר שתרדת הנפש להקדים מה שאחר, או לאחר מה שהקדים, מעיד על קטנות הביטחון? תשובה. אדם יכול לעסוק בכסף, וזה יראת שמיים. אדם יכול לעסוק בכסף, וזה לא יראת שמיים. אדם יכול לעבוד בחקלאות, וזה קשור ליראת שמיים. ואדם יכול לעבוד בחקלאות, וזה לא קשור ליראת שמיים. כלומר, אומר הרמב״ם, מי שהולך לטייל, או הולך למסעדה, זה שייך ליראת שמיים, או זה שייך לקנייני העולם? קנייני העולם. אומר הרמב״ם, תלוי. אם האדם הולך למסעדה כדי לאכול, כדי לחזק את גופו, כדי שהוא יוכל לעבוד את השם, אז כשהוא אוכל במסעדה, זה קשור ליראת שמיים. ואם הוא עובד בחקלאות, כי הוא רוצה לקיים מצוות התלויות בארץ, או הוא עובד בחקלאות, כי הוא מאמין שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ישתדל לפרנסתו, או מחמת הבעיטה, או כדי שיכניס בגשמיות את הרוחניות, כמו שלימד אותנו רבנו בחיי בנושא השתדלות, ועוד נלמד את זה שוב, אז זה גם קשור ליראת שמיים. הבחירה של האדם היא את איזה דברים הוא מכניס לתחום החוץ מיראת שמיים, ואיזה דברים הוא משאיר בחוץ. מבלי סיבב אל קיום מצוות עבודתו. כלומר, אותם דברים שהוא מבקש להקדים או לאחר, להמעיט או להרבות, תלוי מה המטרה. אם כל מה שהוא עושה זה סיבוב אל קיום מצוות עבודתו, על עבודת השם, זה תלוי בבחירה שלו. לכן הוא צריך להתאמץ ולדאוג ולהרבות. דוגמה, אם אדם הולך לעבוד כדי להרוויח כסף, כי הוא רוצה לקנות דירה. אומר רבנו בחיי, אתה דואג או לא? אומר לו, דואג. כן, דואג שלא יקחו לי את העבודה. יש הרבה אנשים עומדים ברעיון עבודה, אני מפחד שלא יקחו לי את העבודה. אז אתה דואג? אז מה אומרים למי שדואג? מה אומרים לו? כמה שמיים. נו, מה אנחנו אומרים לו? אתה לא אין לך ביטחון, נכון? אין לך ביטחון. אומר רבנו בחיי, אתה דואג? אומר לו, כן. הוא לא אומר לו, אין לך ביטחון. אומר לו, אפשר עוד שאלה? למה אתה רוצה לעבוד? אני רוצה לעבוד. כדי שיהיה לי כסף. למה אתה צריך כסף? די, נמאס לי מהדחקות הזאת. רוצה קצת להרחיב את הלב. למה אתה רוצה להרחיב את הלב? אני בן אדם, מה? לא מגיע לי, מה? אני כזה רשע? אמר לו, הדאגה שלך לא בסדר. אסור לך לדאוג. פרנסה היא מעט השם. אתה עושה רק השתדלות. אבל מה יקרה אם הוא יפגוש במטוס מישהו שנוסע לארצות הברית לאסוף כסף? אמרו, למה אתה לחוץ? אמרו, אני קבעתי פגישה עם מישהו והיה איחור במטוס ואני לא יודע אם אני אפגוש אותו. נכון? אז מה אנחנו אומרים לו? לא, זה הכל משמיים, כל מה שצריך להיות יהיה. אומר לו רבנו בחיי, חכה שנייה, תגיד לי, למי אתה אוסף כסף? הוא אומר, יש לנו בשכונה אלמנה שמחתנת את שתי הבנות שלה, ואין לה כסף. ואני נוסע לחול כדי לאסוף לה כסף. אומר לו רבנו בחיי, הדאגה והתרדה שלך משובחות ואהובות לפני הקדוש ברוך הוא, ואינן מעידות על חוסר בביטחון.
כי איפה האדם צריך להיות בלתי דואג? במה שלא תלוי בו, אבל אתה הולך לקיים מצווה, ובמצוות הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. טוב שאתה דואג. טוב שאתה מתאמץ. איזה אחד שמחזיק הרבה אברכים, הלך פעם לרב שטיינמן. הוא אמר לו שהוא רוצה לעשות קצת גם לשם שמיים וזה, אז הוא אומר לו, תגיד לי, כמה מהביזנס שלך עם האברכים זה בשביל כבוד וכמה זה לשם שמיים? אמר לו האיש, 90% זה בשביל כבוד ו-10% זה בשביל לשם שמיים. אמר לו, הרב שטיינמן, חבל. אם גם את ה-10% של לשם שמיים היית עושה שלא לשם שמיים, האברכים היו מקבלים יותר. כשאדם רץ בשביל אברכים, זה קשור ליראת שמיים. זה קשור למצווה ועבירה. ולכן זה שאתה לא ישן בלילה ודואג איך תביא מחר כסף לאברכים, זה טוב מאוד, זו דאגה משובחת, והיא לא מעידה על כך שהאדם אינו בעל ביטחון, כי אין לו מנוחת הנפש. כי מנוחת הנפש היא לא פיקציה. מתי נפשך תנוח? שדואגים לך. בכל מה שקשור ליראת שמיים שלך, אף אחד לא דואג לך. אם אין אני לי מי לי, אז מה אתה ישן? מה לך נרדם? קום קרא אל אלוהיך. וכאן מביא אותנו רבנו בחיי אל המקורות בכתובים שעוסקים בסוגיה הזאת, וזה מעורר עוד שאלה גדולה שהזכרנו אותה בעבר ונרחיב בה בעזרת השם בפעם הבאה. עד כאן להיום.